בטישרט לבנה, ג'ינס וסניקר התייצב אתמול הראל סקאט, המרענן הרשמי של הקיץ, לצילומי הקליפ כמה עוד אפשר מתוך האלבום שבדרך. בחירת שירים שלי, וכזה אני, ואני לא רוצה להשתנות גם, אני בוחר שירים שהם נורא כאילו בעלי מסה רגשית מאוד מאוד בולטת. וכאן מה יהיה? משהו חדש, הראל צעיר יותר, הראל קליל יותר, הראל חי. באמת נעלמו לך הקמטים פתאום. לא. זה רוק אנד רול, all the way, עם סולו גיטרה בסוף, וכל מה שצריך. ובמה אנחנו נראה את הראל, מה הוא יעשה כאן? פוק שואו. אני כבר מת להופיע איתו, עם השיר הזה. בכלל, מת להופיע. אתה מרגיש איזשהו הבדל בין הימים של כוכב נולד ובין מה שמתבשל אצלך עכשיו? כן, זה משהו אחר. שם הייתי הראל מכוכב נולד עד שזה נגמר, ומיום אחרי התחלתי לבנות דרך שהיא הראל, הראל, הראל. אפילו להגיד הראל סקאט, זה הראל. ומי שהגיע לעודד את הראל מאחורי הקלעים היו המעריצים הכי גדולים שלו, האחות עדי והאח הצעיר דניאל. כולם בלחץ, זה, אם זה הקליפ, תראי אנחנו כאן, אם זה כל שיר שמקליט, כולם בהתרגשות בבית. מה מבקשים ממך שתעשה כדי להתקרב להראל? אני בא אליך היום אחרי צהריים, אח שלך יהיה. בחורות בעיקר. כן. אתה יודע כמה מעריצות יש לך? לא. עשרות, מאות אלפים? לא, אני לא אומר את זה. כמה אהבות היו לך? בחיים? אני יכול לספור על כף יד. וכמה אתה חושב שימכור התקליט? אכפת לי שהוא ייגע באנשים, את יודעת, לא... אכפת לי שהם יתרגשו ממנו והזדהו איתו, זה הכי חשוב לי.